מידע היא תופעה ובעיה שהולכת ומתפתחת בעולם בקצב הולך וגובר, וכשם שגוברת הפשיעה הרגילה כך גם גוברת הפשיעת מחשב ולא ניתן לעצור אותה. ולפורום הזה יש שלוש מטרות. מטרה ראשונה היא לסייע למדינת ישראל באמצעות מתנדבים מקצועיים לפתור בעיות אבטחת מידע. המטרה השנייה, לסייע לציבור בישראל בשני היבטים. היבט אחד, ללמד את ילדי ישראל זהירות באינטרנט, והזרוע השנייה של המטרה השנייה זה לשכנע את ראשי האוניברסיטאות והדיקנים למדעי המחשב באוניברסיטאות השונות למסד את נושא אבטחת המידע סוף סוף. המטרה השלישית של הפורום היא בעצם לטובת אנשי אבטחת המידע לעבוד במה מקצועית מסודרת למקצועני אבטחת מידע ולוחמת מידע ולסייע בהכשרתם. הוא קם בראש וראשונה באמצעות 50 מנהלי אבטחת המידע של הארגונים המובילים בישראל, שלושת ה-ISP הגדולים, שלושת חברות הסלולר הגדולות, שלושת הבנקים הגדולים, מעין תיבת נוח משודרגת של המומחים המובילים בישראל. אין איזושהי בעיה עם גוף כזה, במובן הזה שלחברות אבטחת מידע יש אינטרס למכור את המוצרים שלהם. איך מבטיחים שלא תהיה פה איזושהי הטייה, כי הרי בסך הכל זה מספק עוד עבודה להרבה מאוד חברות? הגוף הזה הוא לא מסחרי. אין לו שום נגיעה מסחרית בשום נושא. אוקיי. אני בעל תפקיד אדמיניסטרטיבי למדע, יושב ראש הפורום, בא אגב מחברה מסחרית. אבל החברה המסחרית יושבת לחלוטין מחוץ לפורום. אוקיי. וכל הוועדות המקצועיות מבוצעות אך ורק על ידי אנשי מקצוע מובילים מקרב הלקוחות ולא מקרב הספקים. המבנה של הקורסים שאתם תספקו או מספקים, אני לא יודעת, במסגרת הפורום, תהיה כזו שתוכלו להביא מדריכים מבחוץ עבור שכר, או שאלה יהיו דברים ש... אני לא יודעת מי מקבל את השירות האלה, אבל מקבלים את זה בצורה חינמית. חברי הפורום מקבלים את הקורס בצורה חינמית. כל הפורום הזה מבוסס על מתנדבים. הרעיון של הקורסים הוא שאותם חברים שבאים ומתנדבים גם יקבלו משהו מהפורום חינם. השאלה היא אם במצב כזה לא נוצר מצב ששנינו יודעים מי המדריכים הפוטנציאליים, נותרים ללא עבודה, ואנחנו עכשיו בתקופה של מיתון, גם ככה מאוד קשה, אני יודעת, בתחומים שהם היי-אנד כאלה ובאמת מאוד ספציפיים. את לוקחת את זה לכיוון הלא נכון. המטרה של הפורום לקדם את הצד המקצועי של אנשי אבטחת המידע בישראל, סטו. ואם זו המטרה, אז יש נקודות חולשה, יש נקודות תורפה, יש חסרונות, יש יתרונות. המטרה צריכה להיות מושגת. אם זה אומר לפתוח קורסים, השוק יתאים את עצמו למצב שהפורום מספק קורסים כאלה ללא תשלום. בקובע נוסף שלך, אתה מנהל חברה שעוסקת בין השאר בתחום של הדרכה. ואחד הדברים שציינת שהפורום מתעסק בו זה באמת הדרכה. שאלה אם הדברים לא בעצם פוגעים בעסקיך הפרטיים. נקודה רגישה, כן. בשורה התחתונה, אני לא ממליץ לספקים לתפוס את מקומי כיושב ראש הפורום, כי זו פגיעה איומה בעסקים.